שני הוא פה. מודד. יפה מאוד. נהל שם הוא פה. מודד. תשריס. נהל שם הוא פה. לאט לאט בירידה, לשלוט בירידה. לאט לאט. מצוין. וברך עולה הכי גבוה. טוב מאוד. טוב מאוד. שכמות לא מתנתקות. מעולה. טוב מאוד. Язык не доставай. Ух ты! יפה. מעולה. הלאה, תני עוד 5 שניות, אליסה. מצוין.